שלום, כאן חנוך מסולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם כאן זה טיפים, טריקים איך לעשות לבבות. תוכלו לבחור בקטגוריה באתר שם של מדריכים, טיפים וטריקים, יש לכם קטגוריה מאוד יפה שמה. תציצו בסרטונים נוספים, מדריכים, ואולי גם תלמדו הדרכה פרטית אחד על אחד ללימודי פוטושופ למתקדמים. מה שבעצם אני רוצה לעשות, לבצע כאן איזשהו לב על התמונה הזאת, פה נבחר גם למישהו שיט אחר. אני אבוא לכאן ויבחר כאן את הלב הזה, ואני אבחר אותו עם קוטרול באזור של השכבות, הוא ייתן לי את הסלקשן שלו. לאחר מכן אני אשים את זה כאן בפח, ואת הסלקשן הספציפי הזה אני אעביר על כל התמונות. אז אני לוחץ כאן על האייקון השלישי בחלון ה-Layer, אז אתם רואים את זה כאן, ואותו ב-Alt, והמשיכה הוא בעצם עובר לי על כל התמונות, Alt ומשיכה. עכשיו, אחרי שקיבלתי את כל הלבבות האלה, אני אקח אותם ואפרידי אותם. ומה שאני בעצם רוצה לעשות, זה ליצור כל לב, את זה אני לא צריך, כל לב שיהיה נגדי ללב האחר. אז איך בעצם אני יוצר את הנגדיות? אני עומד על התמונה, יש כמה שיטות לעשות את הדברים האלה. השיטה הידנית למתחילים זה באמת קוטרול T. אם אתם לוחצים שיפט, אתם יכולים לסובב את זה ב-360 מעלות, ואז בעצם אתם מקבלים את זה. יש עוד שיטה, עומדים על התמונה, ואומרים לו Edit, Transform, Vertical, אז הוא בעצם ישר מביא לכם את הנגדיות שלה. גם הטריק הזה וגם הטריק הזה נחמד, יש לכם עוד שיטה, Edit, Transform, יש לכם פה Rotate 180 מעלות, הוא בעצם גם כן מביא לכם את זה. אז הנה למדנו היום שלוש שיטות לקחת לבבות, לשכפל אותם, את המסכה שלהם ולהעביר לאחרים, וכמובן ליצור נגדיות. אם אנחנו רוצים עכשיו בקטגוריה הזאת באמת ליצור הצללה לכל אחד, אנחנו יכולים פשוט לשכפל את זה עם Alt, ואז בעצם לבצע כאן הצללה סלקטיבית לכל גרפיקה. אם אנחנו עומדים על התמונה ואתם תלחצו Ctrl J, הוא ישכפל לכם את התמונה. אני אבוא לכאן, גם פה עומד על התמונה, Ctrl J, ומשכפל את זה, עומד על התמונה, Ctrl J, ומשכפל את זה. משהו שלא אמרתי בתחילת הסרטון, כי אני מבין שזה סרטון המתקדמים, פה זה כל זה עבודה בשכבות. אבל מי שלא רוצה לעבוד בשכבות, ולהיות עסוק בחלון הלייר, כדי לעבור אוטומטית באמת בין התמונות ולא להיות עסוק בליירים, כשאני עומד על כלי המוב, יש לכם פה וי קטן שיחסוך לכם המון המון מאמץ. וי, אוטו סלקט, ואז בעצם אתם יכולים לעבור בין השכבות בצורה אוטומטית מבלי להיות עסוקים בכלל מה קורה פה. אז מה שאני עושה בעצם, אני לוקח פה את כל השכבות האלה ואני יכול לבוא ולבקש Edit, Transform ולהגיד להם פה Flip Vertical. אז שלושתם בעצם הפכו את עצמם. נראה לי שבחרתי קצת יותר מדי תמונות. בואו נבחר את השכבה הזאתי ואת השכבה, כל אחת והנגדי שלה, בוא נראה שאני לא מתבלבל, יש לי פה, בוחר לי את זאתי בלי שום סיבה, אז אני אבחר את זאתי, ואגיד לה Edit, Transform, ואני אגיד לו כאן Vertical, שוב פעם לזה Edit, Transform, ואני אגיד לו כאן Vertical, ושוב פעם לזה Edit, Transform, ואני אגיד לו כאן Vertical. Transform, Vertical. מה שנשאר לי עכשיו זה לקחת את התמונה הזאת לפה, את זאת לפה, ואת זאת לפה, בדיוק כל אחת בקצה שלה, ואני אתחיל פשוט לצאת לכל אחת איזשהו opacity אפילו של 50. 50, Enter, באים לפה, סמנים, 50, Enter, פשוט תכתבו לכם יותר טוב שכולם יקבלו את אותו עיצוב. וקיבלנו את האפקט הזה. אם אנחנו באמת רוצים לשדרג את כל העבודה שלי, אני אלך לשכבת ה-Background שלי, ויתן שם ב-Shift F5, Black. ואז בעצם הוא נותן את כל הדבר הזה. זהו, מקווה שנהנתם, ותוכלו לצפות בסרטונים נוספים שלי, מדריכים, טיפים, טריקים באתר של סולו, עיצוב גרפי, לימודים אונליין. תודה רבה לכם על זמנכם, מקווה שנהנתם, יש שם המון סרטונים, שלכם שבוע טוב, תודה רבה, ביי.